קרניבורים יקרים, הרבה זמן חבר טוב שלי לא היה פה, אז לקחתי אותו בטקסי שלו, טיל טיל, אח יקר. אין איזה מילה ביפנית שתלמד אותי אחרי שחזרת מיפן עכשיו? קוניצ'ווה. נהיית מלוכסן. דניאל, אתה יודע איזה שמועה יש עליך? בכל אי יש לך מסעדה שאתה תמיד ממליץ עליה ללכת לאכול. כן. טוב, עכשיו אנחנו הולכים לאכול, לפתוח שולחן, כמו שאנחנו אוהבים, משהו בסגנון הישראלי, סלטים, פילה, כבד אווז. יש פילה בקר? נו, מה חשבת? לאיפה אני אקח אותך? טוב, יאללה, שיהיה לנו לחיים. לחיים. נחיתה רכה מיפן. אפשר? כן. אחלה פילה. איזה טעם. אני יודע שהקהל בבית יודע ומרגיש בדיוק מה שאנחנו. במילה אחת, עונג. עונג. הפילה היה ג'וסי. עכשיו אתה יודע מה זה אומר ג'וסי, שכל הטעמים פוצצים לך בבית. תכניס, בטח, תראה, כל בן אדם פה מקבל. כמו שאתה רואה, כל הסלטים האלו, יש פה 16 במספר. כל זה ב-25 שקלים לסועד. הנה, הנה, הסלטים החמים. תראה את זה, הביא פרוג'קטור. מה זה? זה פלאפל וחציל. מטוגן, תקשיב, אני אקח לך חומוס, ניגוב קטן. איך יודעים שפלאפל טוב? הצבע שלו, צבע ירוק. בוא תראה איך אני מהנדס את הביס המושלם. חתיכת לפה מהקצה, חומוס, חריף, צלת ביצים, מטבוחה, כל הטעמים בביס אחד. בריאות, אחי. תראו מה יש בפנים. תראו איזה ביס. תשמע, זה לא נגמר. בן אדם יכול לסבוע רק מזה, אז אל תתפוצץ לי, כי אפשר המנות בדרך. בחייה דניאל, איך אני יודע מה זה מה? אני אסביר לך מה בדיוק מה יש לנו פה. פלפל ירוק על הגריל, קציצה, קבב בעצם על הגריל, פילה בקר, מה שאתה אוהב, נתח קצבים, פרגית, עסיסית, ג'וסית, מרגז. תשמע, מרגז זה אחד הדברים שאני הכי אוהב. בואו נראה את הרמה, אני מקווה שחריף. טוב. משאיר אפטר טייסט טוב של חריף. אבל טוב. זה נתח קצבים. אחלה מקום, כאן אנחנו בעל האש מודיעין. אתה מכיר את זה שאתה אוכל ונהנה רוצה רק אישה. לא רוצה כלום עכשיו, אני עכשיו כאילו בבואה. קפה, קפה, קפה תמיד טוב. יאללה, קום, קום חביבי. הגיעו הקינוחים, בוא, חייב משהו מתוק. אני הכי אוהב ברמה האישית את הטייף. דניאל, תשאיר משהו לאורחים. פה יש לנו מוס, אני רואה. יש לנו פה עוגת שוקולד עם שוקולד חם, את זה אתה אוהב. וואו, קינמון. פאי תפוחים. האמת שהשמועה לך נכונה. בכל עיר יש לך את המסעדה שלך. אני אחדש לך משהו גם בכל מדינה. אבל זה בינינו. רק נכנסת לרכב ססה, תרביץ, רגע, תרביץ. רגע, דניאל, שנייה, אני אכלתי, אני מפוצץ. אבל יש לנו עוד יעד. רגע, יעד, אבל עכשיו היעד שלי זה הבטן. חכה רגע, תן לי רגע להירגע, איזה אוכל. סע, סע, סע.